שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו עם הזירה המרכזית. המסע ומתן להרכבת הממשלה מתקדם. הבוקר נפגש נתניהו עם ראשי הסיעות השותפות שלו, שבתוך מפלגתו עדיין מקווים להשפיע על אופן חלוקת התיקים. מיד נהיה עם העניין הזה בהרחבה. וגם 27 שנים לרצח ראש הממשלה רבין, מליאת הכנסת תתכנס הערב בשעה 5. כותרות, ואנחנו מתחילים. המסע ומתן להרכבת הממשלה. יושב ראש הליכוד נתניהו החל הבוקר בסבב פגישות עם השותפות. סמוטריץ' ובן גביר סיכמו על בלוק משותף. כך גם במפלגות החרדיות, מיד הפרטים. בליכוד המתח גובר לקראת חלוקת התיקים. חבר הכנסת אמסלם חזר בו מדרישתו לקבל את תיק המשפטים. מה יעשו קץ, ברקת ושאר בכירי המפלגה. 27 שנים לרצח ראש הממשלה רבין. מליאת הכנסת התכנס לדיון מיוחד לזכרו בשעה 5, ועוד כשעה תחל ההזכרה הממלכתית בהר הרצל בהשתתפות ראש הממשלה לפיד והנשיא הרצוג. שוב שלום לכם, איתי באולפן נדב אלימלך ויובל קרני. שלום, מזל. כל התפתחויות של הבוקר הזה. כמה ימים אנחנו אחרי? וואו, הבחירות, זה אפילו לא שבוע, והכל פה משתנה בקצב מאוד מאוד מהיר, כי אנחנו מבינים שנתניהו רוצה להרכיב ממשלה מהר מאוד. זה יהיה הליך בזק, מה אנחנו יודעים? נכון, נתניהו, אם אנחנו שואלים את נתניהו ואת סביבתו, הם היו רוצים להרכיב את הממשלה כבר ביום שלישי הבא, ערב השבעת הכנסת, לצד השבעת הכנסת, מיד אחרי להשביע את הממשלה. צריך לומר שזה לוח זמנים מאוד מאוד צפוף כשמסתכלים על זה, כי אנחנו רואים את כל הכיפופי ידיים, מיד נדבר על זה של חלוקת התפקידים, ומהצד השני צריך להגיש הסכם קואליציונים 48 שעות לפני, אז יש עם זה קצת בעייתיות. אם אנחנו מסתכלים על לוח הזמנים, אז ביום רביעי הקרוב, ועדת הבחירות תגיש בבוקר לנשיא המדינה את התוצאות הסופיות, וכבר באותו היום, בשעות הצהריים, אחר הצהריים, נשיא המדינה הרצוג יתחיל את סבב ההמלצות, שימשכו גם ליום חמישי, אבל כבר ברביעי וחמישי הקרוב אנחנו נדע על הממליצים, ובואי, זה לא כזה מסובך, כי כולנו יודעים שרוב לנתניהו, לפחות 64, יש ממליצים לנתניהו. ואנחנו גם רואים תהליך שהוא לא רגיל בדרך כלל, לפני שהנשיא מטיל את המנדט על נתניהו, במקרה הזה כבר יש מסע ומתן קואליציוני. יובל, אתה מפרסם הבוקר בידיעות אחרונות את ההצעה המעליבה אולי של נתניהו סמוטריץ', אוצר מוחלש. תראי, סמוטריץ' יבוא בכלל עם דרישות לביטחון או אוצר, ובליכוד או נתניהו די מבועתים מהאפשרות הזאת שבטח הביטחון, אבל גם האוצר יהיה בידיים של סמוטריץ'. אנחנו יודעים שתמיד נתניהו ראה את עצמו כשר אוצר על, והוא לכן צריך שהתיק הזה יישאר בליכוד. אבל אם לא תהיה לנתניהו ברירה, והוא יצטרך להתקפל ברגע האחרון מול הדרישות של סמוטריץ' ובן גביר, שזה דרישות, צריך לומר, באופן יחסי לגודלה של הציונות הדתית, הדרישות הן לגיטימיות. הכי גדולה. כן, הן לגיטימיות. אבל ביחס לפרסונות שעומדות מאחורי המפלגות האלה, והחשש, גם סמוטריץ' באוצר וגם בן גביר בביטחון הפנים, אז נתניהו שוקל איזושהי אפשרות, אנחנו יודעים שתמיד עושים את זה עם כל מיני תיקים, להעביר מפה, להחזיר לשם. נתניהו שוקל בעצם להוציא את אגף התקציבים באוצר, שזה בעצם זה כל המשרד האוצר. כן. להעביר אותו ללשכת ראש הממשלה, לאחריות לשכת ראש הממשלה, ובעצם לתת למי שיהיה שר אוצר יותר טייטל מאשר מהות. בעצם מה שאתה אומר, אבל לא, כבר אנחנו מדברים על, אני מניחה, זה בטח הצעה או מיום שישי או ממוצאי שבת. אלה מסרים שהועברו. מסרים, כן. כבר אף אחד לא חיכה, כבר מתחיל מסע ומתן קואליציוני שהוא בעצימות גבוהה. קודם כל זה מתחבר לדברים שאמר נדב, שנתניהו רוצה להציג ממשלה כמה שיותר מהר, התוצאות ברורות, אין פה מה לחכות אפילו לעניינים הפורמליים. זה יקרה שהנשיא כמובן יחל בסבב התייעצויות ויתן את המנדט לנתניהו, אבל נתניהו לא מחכה, ובצדק, כי הוא מתחיל עכשיו במסע ומתן לא פורמלי, תוצאות ידועות, אין פה מחלוקת מי יקבל. נדב, אני חושב שהוא לא יצליח להציג ממשלה עד 15. כמו שאמרתי, לוח הזמנים מאוד צפוף. כן, בדיוק. זה כבר לא משנה. זה לא משנה. יש פה איזה עניין סימבולי שגם משביעים כנסת וגם משביעים ממשלה באותו היום.
אנחנו רגילים לארבע מערכות בחירות קודמות, שזה לקח עם תחת הסוף, יותר מחודשיים בערך, עד שהרכיבו ממשלה. ניצלו כל יום. האמת היא שהסתכלתי קצת על האירועים של השנים האחרונות, וזה ממש ארבע שנים מתחילתו של המשבר. זה נובמבר, דצמבר, כאשר בנובמבר... 18, כאשר ליברמן מודיע שהוא יוצא מהממשלה, הוא מתפטר מתפקידו כשר ביטחון, ומתגלגל פה איזה... דצמבר 18, הכנסת התפזרה. נכון. ומאז, בעצם זה היה ההתחלה של המשבר שליווה אותנו עד עכשיו, והנה הוא מגיע לאיזה סיום. שאלה כמה זמן הממשלה הזאת תחזיק מעמד, אבל היא לכאורה נראית יציבה. אגב, בהמשך לדברים שההצעות של נתניהו לסמוטריץ' והחשש לתת לו את הביטחון ואת האוצר, לכן היום תיאום בין סמוטריץ' לבין איתמר בן גביר, תמיד חשבנו שהם שניהם דיברו על איחוד טכני, שכל אחד ינהל את המסע ומתן באופן עצמאי, סמוטריץ', בן גביר, ואפילו אבי מעוז, אני פרסמתי היום בבוקר שנתניהו בכלל היה רוצה לראות את אבי מעוז מחוץ לקואליציה. אגב, זה הכחשה הכי מהירה שאני מכיר של נתניהו. נתניהו בדרך כלל לא מכחיש ידיעות שמפורסמות בתקשורת. הפעם הוא בשנייה הכחיש את הפרסום הזה. זה אפילו לא פרסום רשמי, זה היה בטוויטר. אבל ניחא, לכן יש תיאום בין סמוטריץ' לבין איתמר בן גביר, רוצים להראות שהם הולכים עם כוח יותר, לפחות מבחינה מספרית, יותר גדול. צריך לומר, המסע ומתן הקואליציוני איתם יהיה בנפרד, יהיו צוותים לצדדים, אבל יהיה תיאום מלא. מי ינהל אותו מטעם הליכוד? בכל זאת, נדב, אני חוזרת אליך, בליכוד יש כל מיני מרידות קטנות שצריך להגיד מאוד מאוד, לא תפסו תאוצה. כן, נכון מאוד. אנחנו שומעים את דודי אמסלם, אנחנו מכירים את זה לאורך כל מערכת הבחירות הזו, שאומר, אם אני לא מקבל את תיק המשפטים, אני דורש את תיק המשפטים. אם אני מקבל אותו, אני לא אהיה בממשלה, אני לא אהיה חלק. שמענו את זה גם בעבר מסרים אחרים. יש גם ביטויים יותר קשים שלו, שהוא אומר, אני אלך לנתניהו לראש ארבע שנים. נכון, נכון. כן. אבל איזשהו היום, אירוע פי... ולאחר, באמת, צריך לומר, אחרי שיח ברשתות החברתיות, דודי אמסלם היום מבהיר ואומר, אם זה יהיה יריב לוין, כי הוא מועמד בין יתר לתפקיד שר המשפטים, אז אני יותר מישמח, זו דרך שהליכוד רוצה לשנות, והוא גם מדגיש שם במשפט שהוא יהיה מהכנסת. זאת אומרת, רוצה לומר דודי אמסלם, אני לא אהיה בממשלה הבא אם אני לא אקבל את תיק המשפטים. בכל מקרה, אם לא תהיה ממשלה או כן תהיה ממשלה בשבוע הבא ביום שלישי, יושב ראש כנסת ככל הנראה כן יהיה חדש ביום שלישי הבא, ערב השבעת הכנסת 25, ובליכוד כבר מתחיל הקרב מי יושב ראש הכנסת. דני דנון אומר, שחוזר מארצות הברית, חזר מהאום, אומר, אני דורש את התפקיד הזה, לא רוצה שום תפקיד אחר, אני דורש את התפקיד הזה. אבל צריך להיבחר בסיעה. נכון מאוד. הבחירה חשאית בסיעה. שקם אקוניס מבקש את התפקיד הזה. גם שלמה קרעי, פרסמנו את זה כאן בשבוע שעבר, מבקש את התפקיד בשבילו. ושם נוסף שגם אומרים לי שהוא שוחח על זה, על נתניהו, לא לפני שנגיע לאוחנה, דוד ביטן. שדוד ביטן, אני מזכיר לכם, לפני כמה חודשים היה לו נתק עם נתניהו. הוא נקרא לשיחות הפיוס עם נתניהו, וכבר אז דוד ביטן בשיחות הפיוס אמר לנתניהו, אני רוצה את התפקיד הזה בממשלה הבאה. אמרו שיעבור הזמן, הוא מבקש את התפקיד הזה לעצמו. ואמיר אוחנה, ששמו גם עולה, שאם הוא לא יהיה שר החוץ, אז אולי יהיה יושב ראש הכנסת. אני חושבת שהשיחות הפיוס עם ביטן, לפני הבחירות, זה לא דומה למה שקרה עכשיו. נתניהו בא עם ניצחון גדול, הוא חזר מאי המתים. הוא גם הביא את הניצחון הזה. גם הכוח שלו, דיברתי על זה עם יובל קודם, שאנחנו מכירים את הליכוד הרבה מאוד שנים, זה השתנה, מרכזי הקוביד בליכוד. זה לא עכשיו יבואו אוטובוסים של איזה 1,000 פעילים, כמו שסילבן שלום היה עושה, ואז אריק שרון יקנה ויתה לו את תיק החוץ. זה לא עובד ככה. יש רשתות, ויש תקשורת ימנית פרו נתניהו, ואני ראיתי מה עשו גם לביטן וגם לאמסלם מי אתמול. ממש סוג של שחיטה, כולל בבוקר בערוצי התקשורת הימניים. לכן אני לא רואה את זה, אין להם פה עם מה לאיים, מה הם יגידו?
לא ניכנס, נפיל את ממשלת... אגב, אף אחד מהם גם לא הצביע נגד הממשלה. כן, לא, צריך לומר, הליכוד יכול לנראה יקבל, מה זה יכול לנראה? למעלה מעשרה תיקים זה בטוח שהליכוד יקבלו, זאת אומרת, יש שם הרבה שרים, איזה תפקיד זה כבר משהו אחר, ועוד מילה על אנשי הליכוד, שרי הליכוד שיהיו, ייבחרו, הם לא מתכוונים כולם להתפטר במסגרת החוק הנורווגי, אני שומע רבים מהם אומרים, מה פתאום, אנחנו לא נכניס לכאן עוד חברי כנסת נוספים שבפריים מריז הבאים, הם יהיו מוכרים יותר, תהיה להם תעודה, ונצליח... לא, לא, אגב, באופן מסורתי... נניח, אם בא נתניהו ואומר, לא יודעת למי, אתה תהיה שר חוץ? שישנו את החוק. לא, לא, שישנו את החוק. כן. שהחוק יהיה אוטומטי, ששר מתפטר או נורווגי נפלא. לא, לא רוצים את כולם. לא, אבל אני... לא, מכסה, היא תהיה מכסה לכל מפלגה, לפי הגודל שלה. אז אתה חייב להתפטר. אין להם, אני חושבת שהמנופי לחץ שלהם על נתניהו אחרי הבחירות האלה, הם לא כאלה גדולים, כי יש ציבור ויש שנה וחצי שהם עברו באופוזיציה, כל מחנה הימין. כל ערעור כזה יתפס לא טוב בציבור הימני, אבל בואו נראה לאן זה מתפתח. ונתחיל לפרק בעצם עכשיו את המסעים ומתנים. קודם כל, נתניהו רוצה לסגור את הפינות עם החרדים ועם סמוטריץ' בן גביר. בואו נשמע דברים שאומר חבר הכנסת גולדקנופ הבוקר על הריצה המשותפת יחד עם ש"ס. אני שואל אותך לגבי חברך, שמי שאולי לא יודע, יש ציר שמתהווה עוד מערב הבחירות בינך לבין דרי, שמזכיר את הימים של ליצמן ודרי שיתפו פעולה לאורך כל החזית, וביבי לוחץ עליו שיקח את תיק האוצר, דרי לא מכחיש את זה. האם אתה חושב שהגיע הזמן שהיהדות החרדית תעמיד מטעמה שר אוצר? אני בהחלט חושב ששר אוצר ייקח את זה. אחד מהמפלגות החרדיות, זה יהיה ברכה. אם הוא רואה בזה שהוא יכול לעשות את זה, חבל שלא ייקח את זה. טוב, הרעיון המלא ישודר מחר בתוכנית שחור לבן, המראיינים אבי בלום ומשה גלסנר, ובעצם אם אכן תיק האוצר יעבור לידיים של מפלגה חרדית, זה יהיה תקדים, מעולם זה לא... אני לא בטוח שאריה דרי רוצה את תיק האוצר. אני שאלתי כמה אנשים שמכירים את דרי. למה לא, אבל? אני אגיד לך למה. אני אגיד לך, דרי אומר שתיק האוצר זה לא תיק חברתי. וצריך לומר, תיק האוצר לא חברתי? לא, הוא לא תיק חברתי. לא, תמיד בתיק האוצר. זה גזרות. זה גזרות, זה תקציב. אבל הוא נמצא שר אחר בשר חברתי. לא, לא, אני אגיד לך מה. הוא רוצה שר שמחלק, לא שר שלוקח. תיק אוצר, משרד האוצר, זה משרד שלוקח כספים מהציבור ולא נותן. ואני חושב שגם תדמיתית לדרי, לקחת תיק... להיות שר אוצר, זה נראה לי... תיק האוצר זה לא תיק שהוא תמיד אפשר לבנות ממנו לטובה. ברוב המקרים זה בדיוק הפוך. אנחנו בדיוק רואים מה קורה לשרי אוצר. אגב, אפילו לנתניהו, שהיה שר אוצר מוצלח בממשלת שרון, מה קרה לו אחרי הגזירות הקשות? בדיוק, שהוא נתן בנושא הקצבאות וכו' וכו'. תראו, התיק הראשון, נתניהו אמר לאריה דרעי, אתה הראשון שבוחר את התיקים, לא משנה איזה חלוקה נעשה, תבחר אתה את התיק. דרי לא אמר שהוא רוצה את האוצר, דרי לא רוצה את האוצר, בדיוק מהסיבות האלו שיובל אומר. יכול להיות שבסוף... ייפול על הוותיק הזה. גם עלינו נופלים כל הספינים עכשיו. לא, אבל אני אומר, יכול להיות שבסוף ייפול על הוותיק הזה, כי מה לעשות, נתניהו רוצה שמישהו יחזיק שם מקורב, כמו שיובל פרסם היום, הוא לא רוצה שכל משרד האוצר יהיה אצל סמוטריץ'. מה, אתה יודע איזה עוצמה זאת, וגם להחליף את ליברמן? יש פה איזה... אם הוא רוצה נקמה טובה ומתוקה, לא, יש פה... לא, יש גם נקמה בפוליטיקה. נכון? זה ממש להתיישבת על הכיסא של ליברמן. כן, זה ממש להתיישבת על הכיסא שנתניהו גם, שוב, תמיד רואה את עצמו באמת כשר אוצר על, עם ש"ס, והיחסים שלו עם, כן. עם דרעי מצוינים, עדיין... זה אנדרסטייטמנט, כן, זה האיש, אחרי יריב לוין, זה האיש הכי קרוב. דרעי מעוניין בתיק הפנים, גם תיק הדתות יגיע ככל הנראה לש"ס בסופו של דבר, גם הנגב והגליל, גם שוויון חברתי אני שומע שהגיע אליהם, כמו שיובל אומר, אצל אריה דרעי זה רצון לתת, זה תיקים שנותנים, זה תיקים שעוזרים, תיקים טוב. שדורשים מהאוצר תקציבים. מסע ומתן קואליציוני, אריה דרעי יודע לנהל, ויש לו באמת, הוא יש לו מנופי כוח על נתניהו ועם הציבור החרדי. אנחנו רוצים עכשיו לצרף אלינו את הרב עמיחי אליהו, מספר 9 בעוצמה יהודית. שלום לך. שלום מזל, שלום לצופים בבית. אז זהו, הגיע הרגע האמת, יש... ממשלת על הנייר לפחות, ממשלת 64, ועכשיו מחלקים את השלל. מה הדרישות שלכם? לא, אני לא מתעסק בדרישות הקואליציוניות, את זה עושים הצוות של איתמר, שעובד
שהוביל את המערכה, הוא הקטר של הרכבת הזו שנקראת עוצמה יהודית, והוא עושה את זה מצוין. את המסע ומתן אנחנו לא נעשה בתקשורת, חוץ מזה שכולם יודעים שהתיק לביטחון פנים, זה תיק שאנחנו התחייבנו לבוחרים לקחת אותו, ולקחת אותו עם כל הכלים שנלווים אליו, זאת אומרת, עוד תקציבים כדי שנוכל לשפר את השכר של השוטרים, להביא לתוך המערכת דם איכותי, דם טוב, אנשים רציניים, לשמור בתוך המערכת את האנשים שאנחנו רוצים לשמר בתוך המערכת, וכמובן להקים עוד מערכים שיתפלו בפשיעה בנגב, בפשיעה הלאומנית בירושלים. תגיד, הבלוק הזה, הבלוק שאתה מדבר עליו, אז אני מבינה שהוא סמוטריץ' בתוכו, האם גם אבי מעוז ונועם בתוך הבלוק הזה? אני לא, שוב, כמו שאמרת, אני חוזר, אני לא מעורב הפרטים בדיוק מי מעורב הבלוק, אני יודע שיש בלוק כרגע שמתקיים עם סמוטריץ', אין לי מושג עם אבי מעוז. אבל מה המנגנון הפנימי שלכם? ברגע שיהיה איזשהו, תהיה הצעה, הוא יביא את זה, בן גביר יביא את זה לאיזה מוסד מפלגתי, או שהוא יכול להחליט הכל? מה, בתוך המסע ומתן? לא, אחרי המסע ומתן. אתה יודע, נניח מפלגת העבודה או מפלגות אחרות מביאות את התוצאה של המסע ומתן הקואליציוני לאישור מוסדות המפלגה. מה המנגנון אצלכם? בן גביר יכול להחליט על הכל? אז אני אספר לכם שאני בערך כל שעתיים שלוש מקבל שיחת טלפון של עדכון מאיתמר, אני ואני מניח שגם יותר חבריי לסיעה, הצורת עבודה שבה איתמר עובד היא צורה מאוד מאוד חברית, שיתופית, אנחנו עובדים ביחד בכלל, במפלגה שלנו האווירה היא איש ואח, כאילו אנחנו ממש אחים, עובדים בשיתוף פעולה, אין אצלנו אדם לאדם זאב, כל אחד רוצה בהצלחה של המפלגה, בהצלחה של מה שהבאנו איתו בבחירות, ואני מאחל את האווירה המיוחדת הזאת שיש במפלגה שלנו גם למפלגות אחרות, גם בקואליציה, אבל גם באופוזיציה. באמת אווירה מיוחדת, מתנה גדולה שלי. ומי השר השני? השר השני, בעזרת השם, יהיה יצחק וסרלאוף, ידידי, שעבד קשה בכל ה... הוא עכשיו עוזב את מנכ"לות המפלגה, הוא הופך להיות, בעזרת השם, אני מקווה בתפקיד של השר השני. אדם ראוי, איש מסור למען הציבור, ובאמת אישיות מיוחדת ויוצא דופן. עמיחי, איזה תיק אתם מבקשים לשר השני, ליצחק וסרלאוף? כרגע, לפי הפרסומים, אנחנו, לפחות מה שפורסם, אנחנו מבקשים את החינוך. אני חושב שיש לנו הרבה מה לעשות בתוך מערכת החינוך, מערכת החינוך של היום, בעיקר בחינוך הכללי, אבל גם בחינוך הכללי. זה בתיאום עם סמוטריץ', כי גם אצל סמוטריץ' בציונות הדתית מבקשים את החינוך אליהם, גם אנחנו יודעים שבליכוד, אבל זה בתיאום עם סמוטריץ', כי הבוקר אמרתם שאתם פועלים בתיאום מלא. נכון, זה בתיאום מלא. מה, לאיזה מפלגה זה לחיים דלת הציונות הדתית, פה אלינו, בעוצמה יהודית, זה כבר שוב, דברים שבמסע ומתן יסגרו בין איתמר לבין בצלאל, אני לא נכנס לדברים האלה. באנו לעבוד, החבר'ה שלנו באו לממש את ההבטחות, ולדרוש גם את הכלים שיאפשרו לנו לעשות את מה שהבטחו. עמיחי אליהו, לפני שאנחנו נפרדים, דובר הרבה בימים האחרונים על חששות מצד הקהילה הגאה, אולי תשיגו לאחור חקיקה שכבר נעשתה, למה אתה צוחק? אני צוחק, כי העיסוק הזה מהבוקר, אני נמצא אולי אולי שמונה רעיונות, וכל הרעיונות שואלים של הסיפור הזה, חברים. כי זה היה חלק מהסדר יום שלכם, במשך שנים. מי ששואל את זה, לא, אני חושב שהעיסוק הזה הוא סוג חשוב, אני לא בורח מהעיסוק הזה. אנחנו באים להוביל בתוך מדינת ישראל, לחזק את הזהות היהודית, לחזק גם את המשפחה. אז מה זה אומר לגבי הזהות האחרת, הלהט"בית, שהיא לא בדיוק ערכי המשפחה שאתם מטיפים להם? וזה בהחלט, בהחלט שאלה, אבל אתה לא יכול לסתק כל היום סביב הנושא הזה. מי שחושש, כנראה לא מכיר אותנו, לא שירת איתנו בצבא, לא היה איתנו במערבים, לא שכב איתנו בלבנון, מסיבה פשוטה. איפה אתה שירת את הסליחה בצבא? כי הזכרת פשוט את השירות הצבאי, איפה שירת את? הייתי בזנחנים, ב-202, לחמתי עם מלחמת לבנון השנייה, ולחמתי עם חברים להט"בים, וגם עם מצביעי מרץ, למול מחבלים, וגם נשכבנו, ממש כיפשוטו אחד על השני, אחד בשביל השני. אנחנו אנשים אחים אנחנו, גם אם אנחנו חלוקים בעמדותינו, ואנחנו חלוקים, גם אם אנחנו לפעמים מתבקחים בכל, ואנחנו מתבקחים, אנחנו אנשים אחים אנחנו, ואנחנו מוכנים לעשות הכל אחד בשביל השני, וזה לא סותר
את העמדות שלנו, והעמדות שלנו ימים יגידו. עולם של תורה. ימים יגידו, הרב עמיחי אליהו, מספר 9 בעוצמה יהודית, תודה רבה לך, בציונות הדתית, סליחה. תודה לך, עוצמה יהודית. ולצידי כבר התיישב שלומי וקנין, חבר מרכז ליכוד, אורח די שכיח פה אצלנו באולפן. רק הפעם עם מצב רוח יותר טוב. כן. כן. ליווית את נתניהו ביום הבחירות? כן. הייתי לצד הזוג נתניהו, כמו שאני עושה... אתה אומר הזוג, מקפיד להגיד הזוג, זה לא היה רק, אוקיי. משפחת נתניהו באה להצביע, אני הייתי לצידו, ולצד הגברת, והיה... הייתה הרגשה טובה כבר מהבוקר שאנחנו הולכים לעשות את זה. כן. ו? ועשינו את זה, ואני חושב שעשינו את זה בגדול. לא, אתה יחסית מאופק ל... לא, עשינו את זה בגדול. הוא מחייך, מה אתה אומר? עדיין לא הדלקתם אותי, אתם רק שואלים אותי ממלכתי. תכף לא, עכשיו אני אדליק אותך, הנה אני מדליקה אותך. מה זה הסיפור של המרידות בתוך הליכוד? ישראל כץ, אמסלם. ביטן, וטורי. ביטן וטורי. רביעיית ה... כן. רביעיית המורדים? מאז ומתמיד... בליכוד, הרי הליכוד היא מפלגה דמוקרטית, זה לא יאיר לפיד שממנה, ממספר, מפטר ומביא. אצלנו זה דמוקרטיה, בפריימריז כל אחד קיבל את מקומו, והיום, אחרי שזכינו בשלטון, נתניהו יודע לסדר את הפאזלים האלה, מאז ומתמיד היו כל הבקשות, ויש כאלה שיצאו מרוצים, יש כאלה שיצאו... אבל כשאומר אמסלם, אם אני לא במשפטים, אני... בסדר, אז אמר את זה בתקופה שהוא היה קצת לאות, היה קצת כאוס. היום הדברים משתנים. אני מאמין שהוא יישב עם נתניהו. נתניהו כבר סידר כמה פאזלים בחיים שלו. טוב, בוא נדבר קצת על הליכוד, סידר כמה פאזלים. אתה זוכר גם תקופות אחרות, בטח של נתניהו בקדנציה הראשונה, שכן, עשו לו כל מיני קואליציות, והוא נכנע לדרישות של אריק שרון. והוא נכנע אחר כך עם דוד לוי. אפילו ב-2015 לגלעד ארדן. לא קורה. אני אומר, אבל אפילו שם. אז מה בעצם, איזה נתניהו זה, אתה מכיר אותו מקרוב, במה שונה נתניהו של הקדנציות הקודמות? תשמעי, בקדנציה שאת מספרת עליה ב-96, זו קדנציה ראשונה של בחור בן 40. ב-6. שבא מאמריקה בשנות ה-40, בסדר? אבל, ובא, את יודעת, חדש וכל זה. היום כבר נתניהו מבושל, הקים כבר כמה ממשלות, שירת פה 13-14 שנה כראש ממשלה, מתמודד ביום איך יום. איך מקבלים אבל מהאלקטורט הליכודי, בקבוצות של הליכוד, את הדרישות האלה של אמסלם ושל... תראי, לא כולם מרוצים מהדבר הזה. אני שומע גם כל מיני דברים, למשל לגבי ניר ברקת. שר האוצר או לא? מה אתה אומר? ניר ברקת לא יהיה שר האוצר. אבל נתניהו הבטיח לו. נתניהו הבטיח לו. נתניהו לא הבטיח לו. מה לא, בפעם הקודמת לא הבטיח לו? יש את זה און רקורד. נתניהו לא הבטיח לו שהוא יהיה שר האוצר. מה הבטיח לו? לא יודע מה שהוא הבטיח. מה זה, הלכו לסופרמרקט, עמדו ביחד בקופה ואמר, זה שר האוצר הנבחר המיועד. בסדר, זה בבחירות, לפני בחירות, בחייך. הוא אומר, ישב פה בחור עם כיפה, וחתם לכם שאני הולך עם הליכוד, ובסוף נהיה ראש ממשלה עם 5 מנדטים. אז עזבו שטויות. אתה אומר בקמפיין, אתה אומר בקמפיין אפשר לשקר. בקמפיין לא אפשר, רצוי לשקר, כי הפכנו לפוליטיקה רדודה, והיום מי שלא משקר אוכל אותה. אוקיי, אז מה אתה אומר? מה לדעתך, מי השר הבכיר בליכוד? תראי, יש כמה אנשים שיהיו שרים בכירים לדעתי, זה ישראל כץ, זה אלי כהן, זה אופיר אקוניס, זה אבי דיכטר, אנשים ראויים, יריב לוין, אנשים ראויים שיכולים להיות בהנהגה. עכשיו יש לנו 32 מנדטים, אי אפשר להביא 32 שרים. לא הזכרת אנשים קצת. כולם יודעים את זה. סליחה? לא הזכרת אנשים, מירי רגב, דיסטל, ראויות? גם, לא הזכרנו את צ'יקלי ועוד. מה זה גם נשים? לא, בסדר, נו, אני לא נגד נשים. לא, אני יודעת, אבל בכל... לא הזכרתי גם את אמיר אוחנה, אז מה, אני נגד הלהט"בים? לא, אני רק רוצה להבהיר שהם ראויות. בוודאי שראויות, כולם ראויים. מי היום השר הכי קרוב לנתניהו? יש כמה אחדים, אני חושב שיריב לוין הוא מאוד מקורב, אלי כהן מאוד מקורב, אבל זה לא רק עניין של קרבה, זה גם עניין של נאמנות. ואנחנו... מי היה הכי נאמן לדעתך? כי אתה באמת... לא הכי נהנה, היו כמה נאמנים, מי? היה את אלי כהן, היה את אופיר אקוניס מאוד נאמן אליו, יריב לוין, אנשים מאוד קרובים. אתה יודע, כן, אבל שואלים את עצמם הצופים שלנו, האם
מפלגה שהיא דמוקרטית ועם מסורת דמוקרטית כמו הליכוד. אתה מדבר על נאמנות למנהיג ולא לערכי המפלגה. או יותר מזה, יש כאלה שמדברים על נאמנות לבני הזוג נתניהו ולא למפלגה. לא, אני לא מדבר על זה. אז תחדד את זה, אוקיי. הנאמנות הולכת ביחד עם הקווים של המפלגה, זה לא קשור בכלל. אבל צריך לשים את הדגש על נאמנות אחרי השנים שהוא עבר פה עם האזנות בתוך הבית שלו, בסלון, ולאחר מכן, כשראש ממשל, כשיועץ משפטי... מה זה האזנות בסלון? איזה האזנות? של חפץ. חפץ, לא זה הקלטות, לא האזנות, הקלטות. כל הדברים האלה... לא, האזנות זה משהו אחר. כן, כן, סליחה. כל ההקלטות שהיו לו, ואחרי זה, כשקם יועץ משפטי ומודיע, אני הולך להעמיד אותך לדין, ופתאומים מתוך הליכוד מבפנים, קופצים כל אלה שחיכו עם כידונים, ובאים שמים לו את זה בגב, הוא יזכור להם את זה? לא רק שיזכור, אם הוא לא יזכור, אנחנו נזכיר לו את זה. אם הוא לא יזכור, אנחנו נזכיר לו את זה. מי זה הכידונים? כי זה לא מקובל אצלנו. נזבי, מה זה משנה? אתם יודעים את זה. אתם יודעים את זה. תגיד, מה הכי, היית איתם, אתה אומר, יום שלם, ואני תמיד מזכירה את זה שב-99 שחקרו את נתניהו, אתה היית לבד, עמדת שם, מחוץ ליחה. כן. ימים שלמים, לקחת חופש מעבודה. מה הרגשת? היום אחרי הבחירות האלה הרגשנו שאפשר להגיד אפילו בשפה של ספרותית, שאבן נגולה מעל ליבו. זה היה כל כך מותח, כי היו פה כולם עליו. זה הבן אדם שכולם פשוט באו עליו. גם התקשורת, מערכת משפט, פוליטיקאים, מכל העולם באו עליו, והוא הצליח לנצח את כולם. וביום שהוא הצליח לנצח את כולם, ירדה לו האבן. אני חושב שאנחנו מדברים פה מה יקרה מחר. מה יקרה נתניהו, מחר? נתניהו, הוא... אבל יש לו קיצונים. נתניהו כבר חושב על 100 ימים קדימה, הוא כבר מתוכנת מבחינת הדברים נכון, האלה. נכון, מה הוא יעשה עם סמוטריץ'? אנחנו נראה... יש מי סמוטריץ' סמוטריץ' ובן גביר מגיע להם. הם זכו בדמוקרטיה, אנשים בחרו בהם, הם זכו. מגיע להם. מה מגיע להם? הם יחליטו כשהם ישבו ביחד. אני רוצה לומר עוד דבר שקצת זורם לי, כי הייתי בכמה אולפנים וכולם שם פיזרו איזו אווירה של נחיים והולכים לאיזשהו משהו שחור. כשהשמאל עולה, אז זה שינוי, זה ממלכתיות, זה פתאום אם מראים לנו סרטי בורקס, צ'רלי וחצי וגבעת חלפון אינה עונה. כשהליכוד עולה והימין עולה, אנחנו רואים סרטי אימה, מחזות אימה, אוי אוי אוי, המדינה עכשיו תיכחד ולא נוכל לנסוע בשבת. בולשיט. אוקיי, טוב, ימים יגידו, כי זה באמת ממשלה. אתה מבין את ההבדל. לא, לא הייתה ממשלה כזאת. יש הבדל קל, כי לא הייתה, כמו שמזל אומרת, לא הייתה כזו ממשלה. זה פעם ראשונה. ממשלת ימין, אמוני, מלא מלא, לא היה כאן. היו ממשלות עם אנשים יותר גרועים מבן גביר, היו ממשלות עם אריק שרון, שכולם אמרו שאריק שרון יבוא וידרוס את הערבים, והוא לא עשה שום דבר, והיו עם גנדי, שגנדי ישב בסלון עם שתי עריות כל היום, ואני ואני ואני, ולא עשה שום דבר. גם רפול, בוודאי, הם התיישרו, יש פה מפקד, קוראים לו נתניהו, הוא יסדר אותם. ואנחנו פה לעקוב אחרי הנתונים. כן, ואני פה לבוא מדי פעם, להזכיר לכם. שלומי וקנין, הביביסט הראשון. תודה רבה. תודה. דרך אגב, סליחה. כן. היום הגברת, אתמול הגברת חגגה. תרמה עוגה. יום הולדת, ואני קיבלתי את העוגה דרך שליחים, וזה היה כמו הלפיד היווני. ממי העוגה, דרך אגב? סליחה? ממי העוגה שהיא קיבלה? העוגה מקונדטוריה, שמעריצים את הזוג. ולקחתי את העוגה לבית חולים הדסה, והייתה התרגשות גדולה. טוב, שלומי וקנין, תודה רבה שבאת לפה. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לסגן השר יאיר גולן ממרץ, שלום לך. שלום, צהריים טובים. איך אתה חווה את התוצאה של הבחירות האלה? צפית את זה אולי? לא. קודם כל, בהחלט החשבתי את התוצאה הזאת כאפשרית, וזה בעיניי דבר היום ונורא למדינת ישראל. קואליציה שמבוססת על שחיתות, לאומנות קיצונית, משיחית, ויחד עם מפלגות חרדיות. נו, זה לא בדיוק מה שמבטיח את הצעדת ישראל אל הקדמה, אל היותה מדינה מתקדמת, דמוקרטית, אז ליברלית. אז מה זה אומר על הציבור בישראל, אם זו הממשלה זה אומר, שהוא זה בחר? זה אומר דבר, זה אומר בסופו של דבר רק עניין אחד. אנחנו לא המצאנו את העניין הזה,
לאומות יש נטייה אובדנית, זה כבר קרה לאורך ההיסטוריה, זה קרה בהרבה מאוד מקומות, זה קורה גם בימינו אלה, לא רק אצלנו, וזו תופעה מטרידה מאוד, וצריך להיאבק בה בכל הכוח. איך להיאבק בה בכל הכוח? בוא נדבר על איך יראה... אני חושב שהכוח הפוליטי צריך להיבנות מלמטה. נדמה לי שיש לנו המון המון עבודה בהקמת מערך שטח מחדש, בנוכחות יומיומית ביישובים, בערים, במרחב הכפרי, לא רק לפני בחירות, אלא דווקא אחרי בחירות, ולעשות את העבודה שגוף פוליטי צריך לעשות כל הזמן, לגייס. תראה, מה שאני לא שומעת בדברים שאתה אומר, אמנם לא אתה הובלת את מרץ, אבל בכל זאת אתה חבר כנסת והיית שר מטעמה, אין איזה שום חשבון נפש? איך מפלגה כמו מרץ מאבדת את הציבור שלה? האם הכל קשור לנתניהו? האם הכל קשור ללפיד? איפה חשבון הנפש? אני חושב שאפשר לעשות חשבון נפש טקטי, ונעשו טקטי זה שגיאות. הכל... רגע, רק אוקיי. התחלתי, מזל. אפשר לעשות את החשבון הטקטי, ונעשו בו לא מעט שגיאות. אני דרך אגב רציתי להוביל את מרץ במערכה הזאת, כי חשבתי שאני יכול להביא משהו חדש, רוח של שמאל ציוני, תקיף, לוחמני, שיכול להביא צעירים לתוך שורות המפלגה. לא מסתייע בעדי, אבל יש להודות על האמת, השמאל הציוני נמצא במשבר מתמשך, הוא נמשך כבר עשרות שנים, לא השכלנו בשנים האחרונות לדבר אל הציבור, במיוחד לציבור הצעיר, בשפה שהיא מספיק אטרקטיבית, מספיק מושכת. מה זה שפה אטרקטיבית? ומה זה שמאל ציוני? מרץ היא לא מפלגה? אני אסביר את העניין הזה. אנחנו קצת הפקרנו את העניין הזה של... מי עשה ומי בנה, ו... זה לא כולנו ביחד, לפי השיר, לפי מילות השיר? לא, זה... לא כולנו ביחד? אני מדבר עכשיו על הזירה. בסדר, נשיר קום בים מיד אחרי סוף השידור, כולנו ביחד, אבל כרגע אנחנו מדברים על הזירה הפוליטית. בזירה הפוליטית, עצם העובדה שהייתה איזושהי נטייה ללכת למסרים יותר אוניברסליים, לעסוק בנושאים יותר אוניברסליים, להיות פחות לוקליים, לא דיברה על הציבור הישראלי, אנחנו צריכים בסופו של דבר לומר לציבור הישראלי, אנחנו הציבור הציוני, אנחנו הציבור הפטריוטי, אנחנו הציבור שסבור, לא סבור, בטוח, שרק מדינה שוויונית, מדינה מודרנית, מדינה מתקדמת ומדינה דמוקרטית, יכולה באמת להבטיח את קיומו של העם היהודי, אל העתיד הרחוק. אוקיי, אז בוא אני רוצה לשאול אותך... כל דבר אחר עלול... כן. דובר הרבה מאז הבחירות על כך שבעצם בין גוש נתניהו לבין גוש רק לא נתניהו, מפרידים, בהתחלה זה היה כמה אלפי קולות, ועכשיו מדובר על כמה עשרות אלפי קולות. האם אתה רואה את עצמך יחד עם בל"ד, שהיא מפלגה לא ציונית, וגם הרשימה המשותפת או מה שנשאר ממנה, כחלק מאותו גוש? איך זה עובד עם שמאל ציוני? מי שרוצה למנוע מלאומנים משיחיים שבאמת כבר הביאו כליה על העם היהודי ורוצים להביא על הכליה נוספת על העם היהודי, ומי שרוצה לחסום את ההתחזקות של המפלגות החרדיות, ואין לי שום דבר נגד החרדים, אבל אז הוא צריך לשתף פעולה עם בל"ד? תוכות אותם. לא צריך לשתף פעולה עם בל"ד, צריך לפעול בשיא המרץ ובשיא העוצמה על מנת לגבש מחנה שמאל ציוני, מחנה שמאל אבל זה לאומי, נשמע כמו סיסמה, מה זה שמאל ציוני? ואם זה אומר לשתף פעולה עם מפלגות ערביות, אז התשובה היא כן. כולן? בלד... כולל בל"ד? לא, יש לנו, גם לנו יש גבולות חד משמעיים, אבל מי שחושב רוצה לבנות מדינה מתוקנת, לא צריך להכביא את העובדה, או להסתיר אותה, או להתחמק מהעובדה, שכן חייבים לשתף את הציבור הערבי. אז איזה מפלגה השיטות. כן ואיזה מפלגה לא? אני חושב, תראי, ישבתי ליד מנסור אבאס במשך שתי כנסות. אני רוצה להגיד לך שזהו איש מתון, הוא איש מציאותי, הוא מכיר בכך שישראל היא ביתו הלאומי של העם היהודי. אין לו שום בעיה עם העניין. אז עליו כמעט יש קונצנזוס. בואו נדבר הלאה. אני חושב שגם עם מרבית המפלגה, מה שהיום נקרא חד"ש-תע"ל, עם רוב אנשיה אפשר לקיים מסכת של שותפות פוריה למען הציבור היהודי והציבור הערבי. אז הגבול שלך הוא בל"ד. ולכן איתה לא משתפים פעולה. הגבול שלך הוא בל"ד.
אוקיי. נכון מאוד. אז בלי בל"ד, בעצם אם אנחנו נשארים באותו מאזן כוחות, אז אין רוב לשמאל. לא נכון, לא נכון, לא נכון. אני חושב שלא השכלנו למצות את כוחנו מספיק טוב. מספר הקולות שהלכו לפח בגוש של המרכז שמאל, הוא היה גבוה יותר. הקמפיין לא היה מתואם מספיק, לא היה מהודק מספיק. אני חושב שאפשר לעשות את זה יותר טוב. אוקיי, אז לפני שאנחנו התפקיד נפרדים, התפקיד הוא להפיק לקחים, ברור, ולעשות את זה פעם הבאה. אבל אתה בא מהמקצוע הקודם שלך, באמת היית קצין בכיר מאוד בצבא, סגן הרמטכ"ל, יודע להפיק לקחים. לאן אתה, יאיר גולן, הולך מפה? אתה נשאר במרץ, מתמודד על רשות מרץ, או שהיא סיימה את תפקידה? אני לא בטוח, תראי, הכל עדיין טרי מדי, אני לא בטוח שמרץ יכולה בכלל לשרוד, אפילו מבחינה כספית, כלכלית, לכן את הדברים האלה צריך לברר ולבדוק. אני יכול להגיד לך במה אני משוכנע שאני אעשה. צריך להקים תנועה של שמאל ציוני, שנפרסת בשטח, שמגייסת אנשים יום-יום, שעה-שעה, תנועה שסביבה יהיו ארגונים נוספים שמקדמים את הרעיון של שמאל ציוני, פרוגרסיבי, מתקדם, חופשי ואת ושוויוני. המשימה הזאת אתה לוקח על עצמך, אני מבינה. ואת המשימה תקים? הזאת, אני לא, לא, לא יכול לעשות את זה לבד. לא, אתה תקים אבל איזושהי תנועה? אתה תעמוד בראש איזושהי תנועה פוליטית אני חדשה? אני אעשה כל שלאל ידי על מנת להביא לשינוי פוליטי. מה יהיה הביטוי הפרקטי בשטח? עוד נברר את זה. פתחתי כבר היום בסדרת פגישות ארוכה, גם עכשיו את תופסת אותי באמצע פגישות עם אנשים שונים, בשביל לחשב מסלול מחדש ולראות איך בונים מחנה שמאל ציוני גדול ומנצח. חוזרים לבלפור? אז אני עוד לא יודע, אבל בוא נאמר כך, שאני ממש ממש לא אתפלא אם זה מה שנידרש לעשות. יאיר גולן, סגן שרת הכלכלה, תודה. תודה לך והמשך יום טוב. עכשיו אנחנו אומרים שלום לרוני תורן שלנו, שתסכם חלק מהכותרות של הבוקר. שלום, שלום רוני. שלום, מזל, צהריים טובים. אז שבוע חדש אחרי סופש סוער עם תוצאות האמת והמשמעויות של התוצאות, כמו גם חשבון הנפש שעשו בגוש מרכז שמאל ערבים בעקבות התוצאות הקשות בבחירות. ואיך עושים חשבון נפש? מאשים עם אחד את השני. הבוקר זה היה חבר הכנסת רם בן ברק שהאשים את יו"ר העבודה מרב מיכאלי על ההפסד. אין ספק שאנחנו הפסדנו בגלל שהיינו פחות מאורגנים מהצד השני, וזה אין ספק. האם לגבי מי אשם או מי לא אשם, אני חושב שיש כאן הייתה כאן התנהלות לא אחראית של מפלגת העבודה ושל העומדת בראשה. העומדת בראשה, מרב מיכאלי טוענת שיאיר לפיד אשם. תראה, היא יכולה לטעון מה שהיא רוצה. אני ראיתי בעיניים שלי את ההסכם שנתנו להם. כן, זה היה רם בן ברק, ומיכאלי גם כמובן קיבלה ביקורת מחברי מפלגתה במהלך סוף השבוע. ביקורת שקטה יחסית ביחס לעריפת הראשים המוכרת כל כך במפלגת העבודה. ועם זאת, השר נחמן שי מעבודה הביא את הפרשנות שלו לאיך יכלו להוציא תוצאות טובות יותר בבחירות. בואי נראה. של המחנה שלא קראנו את התמונה הפוליטית במדינת ישראל. מדינת ישראל הולכת ימינה, החברה הישראלית הולכת ימינה, והיינו צריכים להבין את זה ולהסיק מזה את המסקנות. ולעשות מה? אם הייתם קוראים את זה נכון, מה היית עושה? הופך למפלגת ימין? היינו, א', היינו צריכים גם לבטא הלכי רוח כנראה יותר ימניים. כן, ולסיום, הסטנדאפיסט נדב אבקסיס ידוע כמי שלא מתבייש להציג את עמדותיו הפוליטיות בשנים האחרונות, אבל הפעם הוא חושף סיפור אישי שחשף בעבר בתוכנית מחוברים, סיפור שנוגע למועמד עוצמה יהודית יצחק וסרלאוף, ולחשש שאנחנו שומעים בימים האחרונים משילובם של המפלגה הימנית בהרכב הממשלה, בואי נראה. זה שעומד יצחק וסרלאוף, אני אספר לך סיפור. כן. חבר הכנסת, במקרה, אתה יודע, אבא שלו היה ראש הישיבה של מי? של סמוטריץ'. אתה יודע שמי עוד? שלי. הרב וסרלאוף, יצחק וסרלאוף, היה 4 שנים ראש הישיבה שלי. שכשאני יצאתי מהארון, הלכתי אליו הביתה, וזה אפילו מתועד, מי שרוצה במחוברים, יכול למצוא את זה. הלכתי אליו הביתה עם אשתו, אומר לה, אני מקבל אותך ואוהב אותך כמו שאתה, עם מי שאתה. אבא של יצחק וסרלאוף. עכשיו, יצחק וסרלאוף אומר, אני לא תומך במצדים. אז מה אם הוא לא תומך? רגע, אז מה? הוא אמר, אני גם לא אצביע נגד, לא אעשה כלום. אז מה? הוא חייב להיות בעד?
כן, זה היה נדב אבקסיס, וזה עד כאן מזל. רוני, תודה. תודה לך. ועכשיו אנחנו לטקס הזיכרון הממלכתי לראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, שנרצח לפני 27 שנים. זה קורה בשבוע שבו הרבה חיצים מופנים אל מפלגת העבודה, שכמעט ונמחקה מהנוף הפוליטי. אומרים עכשיו שלום לאופיר פינס, לשעבר שר מטעם מפלגת העבודה ויושב ראש מפלגת העבודה. שלום אופיר. שלום מזל. יש איזה סמליות בשני האירועים האלה? בין מה? בין בין ארבעה מנדטים של מפלגת העבודה שכמעט נכחדה, לבין 27 שנים לרצחו של ראש הממשלה יצחק רבין. אין שום ספק, אין שום ספק, לא רק לארבעה מנדטים, גם לתוצאות הבחירות האחרות. שניים מראשי האנשים שכיכבו בהסתה העצומה שהייתה, שהובילה לרצח, שהייתה קשורה לרצח, הם עכשיו מובילים את הממשלה הזאת. ראש הממשלה המיועד עצמו, והשר לביטחון פנים המיועד שלו, כיכבו בשנים של ההסתה, באירועים של ההסתה בזמנו. כן, הכל קשור, אגב, הכל קשור בהכל. הכל קשור בהכל. הארבעה מנדטים קשורים, וה-32 מנדטים קשורים, וה-14 מנדטים קשורים. הכל קשור בהכל. שום דבר לא מנותק מרצח רבין, כי רצח רבין היה קו פרשת המים. קו פרשת המים בין ישראל, מדינה יהודית דמוקרטית, לבין ישראל, מדינה יהודית לא דמוקרטית. אגב, מזל, מי שחושב שיש דמוקרטיה כי הולכים ומצביעים, והכל סבבה, טועה. גם ברוסיה מצביעים, וגם באיראן מצביעים. זה המצב שלנו עכשיו, אבל אני אגיד לך מה, בדברים שלך, אין איזה, אתה לא חלק כרגע מהמעשה הפוליטי, אבל אין איזה חשבון נפש. מה, הכל זה צד אחד? הרי היו פה בחירות, והיו פה בחירות, אני מקווה, בחירות שנעשו באופן הוגן, הגון, ושהיה תואר בחירות. אז כן, זה מעשה דמוקרטי. אתם אולי לא שכנעתם את הציבור בדרך שלכם, ועכשיו זה אירוע שהוא מתמשך. אנחנו רואים את הכוח של מפלגת העבודה הולך ונשחק לאורך כל שני העשורים האחרונים. בוא נסיים רגע לצורך העניין את השיחה בינינו בקטע של מפלגת העבודה. אני מאוד מתחבר למאמר של עוזי ברם היום, כשהוא יצא 10 שנים אחריי. אני לפני 10 שנים אמרתי שמפלגת העבודה גמרה, וגם עזבתי את הפוליטיקה. אז אנשים מתפכחים, לוקח להם 10 שנים. לא מרב מיכאלי ולא מרב מיכאלי. מרב מיכאלי הצליחה, מפלגת העבודה כבר הייתה באפס מנדטים לפני שמרב הגיעה. נכון, זוכרת, כן. היא העלתה אותה, היא העלתה אותה לשבעה מנדטים. היא נשימה אותה, כן? נשימה אותה, והנשמה, ועכשיו היא נשימה אותה פחות. אבל מפלגת העבודה לצערי היא ארגון שלא יכול לשאת את העניין, כי אני אמרתי, למפלגת העבודה יש זכות קיום רק כמפלגת שלטון אלטרנטיבית. ברגע שיאיר לפיד ויש עתיד לקחו את המשבצת של מפלגת שלטון אלטרנטיבית, מפלגת העבודה אין לה יותר מדי מה למכור. אז מה היא תעשה? תקפל את הדגל ו... אני לא יודע מה היא תעשה, כי אנשים... אני לא יודע מה היא תעשה, כי אנשים הם תאבי חיים. אבל מה צריך לקרות? על חורבותיה של מרץ והעבודה צריך, השמאל הישראלי צריך לייצר משהו חדש. משהו אחר, משהו עם מסר, עם מנהיגות אחרת, דברים שיוכלו לשדר מציאות 2022, עם האתגרים של 2022. אז זו הייתה טעות של קמפיין מתמשך של רק לא ביבי אולי? אני לא יודע להגיד לך את זה. אני חושב שהקמפיין של מפלגת העבודה לא יתרומם, זה ברור. לא, בכלל, כל הגוש השני לנתניהו היה הוביל קמפיין רק לא ביבי. אני לא חושב שהוביל קמפיין רק לא ביבי. מה היה המשותף לכל המפלגות האלה? רק לא ביבי. דווקא כשנתניהו ישב בבלפור, היה קמפיין רק לא ביבי. גם אחר כך, לא ניתן לו לחזור. זהבה גלאון אמרה, הוא לא יחזור. זה היה בשוליים של העניין, זה לא היה קמפיין עוצמתי. אני לפחות לא הרגשתי שהוא משדר עוצמה, הקמפיין הזה. אני חושב שהדברים כבר נאמרו. לא, אבל מה היה האירוע המכונן של הגוש השני? המתנגד לנתניהו. מה היה הדבר שחיבר את כל המפלגות האלה? היו 8 מפלגות שהתמודדו מול הגוש של נתניהו. מה חיבר אותם? שום דבר לא חיבר. לא חושב שמשהו חיבר אותם, להפך, הם היו מפולגות.
מה חיבר אותה? כלום לא חיבר אותה. תגיד, ולדעתך, לפיד יכול להיות אלטרנטיבה השלטונית למישהו מהימין, אם זה נתניהו או מישהו אחר? הוא יכול להיות אלטרנטיבה, אבל לצערי עוד אין עוד נפח המנהיגות שיש לנתניהו, הוא לא הצליח להטיל את מרותו על הגוש, הוא לא הצליח למנוע את ההתפלגות בתוך המסיעות הערביות, הוא לא הצליח למנוע, הוא לא הצליח לאחד את מפלגת העבודה ומרץ לרשימה משותפת, הוא לא הצליח להתאחד עם גנץ, גנץ הרי הוביל מועמדות נפרדת לראשות הממשלה ממנו, אז מהבחינה הזאת יש לו עוד צעד, יש לו עוד הרבה לאן ללכת, כדי להגיע למקום של מועמד, של מנהיג בלתי מעורער של המרכז שמאל הישראלי. מה גם שהוא עוד, לדעתי עוד לא ירד לו הסימון. איזה הסימון אני מתכוון? תראו, כדי שהמרכז שמאל הישראלי ינצח, זה ברור שצריכה להיות הבנה והסכמה שהמפלגות הערביות, אולי לא כולן, אולי לא בל"ד, לא מכריחים אף אחד, גם בל"ד לא רוצה, אבל לפחות חד"ש ורע"מ, אלה צריכות להיות מפלגות לגיטימיות לכל קואליציה שהמרכז, שמנהיג במרכז פה מתעצן לעתיד. זאת אומרת, צריך לבוא ולומר את זה. תגיד, יכול להיות אופיר שקו פרשת המים שלכם היה ב-2009, כשברק נכנס לממשלת נתניהו ולא הוביל אתכם לאופוזיציה? בהחלט, בהחלט. שזה בעצם הרגע ששם הכל אולי נגמר. בהחלט, זה גם הרגע שבו אני פרשתי שנה לאחר מכן, אבל הייתי שנה באופוזיציה בתוך הקואליציה, בגלל שברק נכנס, תראו, כשאני שומע את ברק משתלח בנתניהו, אני לא יודע אם לצחוק או לבכות, הרי בזכות ברק לנתניהו היה קיום. ברק נתן לנתניהו 4 שנים יקרות מפז, יקרות מפז עם תמיכה בלתי מסויגת, בו ומנהיגותו, ואפילו הסכים לפרוש כמנהיג מפלגת העבודה ממפלגת העבודה. נכון, פיצל אתכם. מפלגת העצמאות, רק כדי להישאר עם נתניהו. אז אני באמת שואל, עד איפה יכולה הציניות להגיע? באמת, עד איפה? אז אני בהחלט חושב שהמהלך ההוא של ברק היה מהלך ציני, ציני שאין כדוגמתו, פגע קשות במרכז שמאל הישראלי, חיזק מאוד את נתניהו כמנהיג הבלתי מעורער של הימין הישראלי, ואין ספק שזו אחת הסיבות שמביאות את נתניהו היום שוב. כן, נכון, והכל מעגלי, ובסוף מצאנו את ברק מפגין בבלפור, אבל אתה יודע, כנראה שזה היה מאוחר מדי. אופיר פינס, תודה רבה. תודה רבה גם לך, מזל. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לפאנל הפרשניות שלנו, לורה ורטון ממרץ. שלום לך. צהריים טובים. חברת סיעת מרץ בעיריית ירושלים. ושלום לפלר חסון נחום. חסן נחום, משנה לראש העיר ירושלים וחברת מרכז הליכוד. אתן יושבות יחד? כן, חברות טובות. באמת? ספרו רגע, עכשיו, זה אנחנו זמן פיוס עכשיו, כן. איך חברות כאילו באישי גם טובות? כן. ממש, אנחנו לא מסכימות על דברים מסוימים, אבל אנחנו מסכימות על הרבה מאוד דברים, ודעה על קידום נשים בתוך העירייה, כל מיני פרויקטים, גם חברתיים, גם למען החופש, אנחנו מסתדרות יפה, אנחנו שוב לומדות... וגם... נראה לי זה כישרון ויתרון של נשים, שאנחנו יכולות לשבת בהידברות, ולהגיע להסכמים על דברים שאנחנו, אין שום ויכוח, ויש דברים שאנחנו פשוט לא נסכים, אף פעם, אבל זה בסדר, זה כבוד הדדי, זה מצוין. שתכן התמודדתן כן. ברשימות של המפלגות שלכם כן, בכנסת, נכון. לא הצליח. גם אם היית מצליחה, כנראה ש... כן, לא הייתי במקום. ראית מרץ, כן. איך את עם ה... למרות שאת ביריבות, שאת רואה מפלגה מפוארת כמו מרץ, לא נכנס לכנסת? האמת שזה עצוב, אני חושבת, שאנחנו צריכים להגיע לשיטה הפוליטית מאוד בעייתית בעיניי. אני לא נולדתי פה, כמו שאת יודעת, ושכל הקולות האלה ילכו לפח בגלל השיטה הפרופורציונלית שיש לנו, זה קצת עצוב. אבל אני חושבת שזה תוצאה מהקשנות של גוש אחד, שפשוט לא רצו לשמוע והחרימו את גוש שני לגמרי, וזה התוצאה. אז דיברנו על נשים, בואו נדבר על אישה שהיא בכותרות, יושבת ראש מפלגת העבודה מרב מיכאלי, כל החיצים... מופנים אליה, הנה דברים שהיא אמרה ביום חמישי בנוגע לכישלון שלה, ותכף נביא את הדברים האלה של שרת התחבורה מרב מיכאלי, הנה הם. לפיד התראיין יומיים לפני הבחירות לנחום ברנע ואמר שלמפלגת העבודה אין זכות קיום.
הוא ביקש למעשה למחוק את מפלגת העבודה. אבל מה שחמור עוד יותר הוא שהקמפיין הציני הזה נוהל כשכל השחקנים יודעים היטב שגודל המפלגה לא קובע שום דבר, אלא גודלו של הגוש בלבד. ולמרות זאת, זה לא מנע מלפיד לצאת בבליץ רעיונות ולספר שהוא צריך רק עוד מנדט אחד כדי להשתוות לליכוד. לורה, מה חשבת על זה? אני חשבתי שזה היה מאוד מאכזב. אני מאוד מעריכה את מרב מיכאלי, אבל אני חושבת שהיא הייתה צריכה לקחת אחריות. כי לא רצתה להתאחד עם מרץ. כן, היא אמרה את זה, וגם הרבה מאוד אנשים, כולל שרים בכירים לשעבר במפלגת העבודה וממרץ, דיברו איתה, והיא התעקשה ואמרה פחות או יותר עליי. אז עליה, אז עליה, שהיא תעשה, תיקח אחריות כמו רבין לקח, והתפטר כשהייתה לו בעיה עם השמות על החשבון בנק, שבדיעבד לא היה כלום, אבל הוא מאוד אמין בזה, אבל אם הוא, אז אני חושבת שהיא בהחלט הייתה צריכה לפעול אחרת. יחד עם זאת, קצת לא מתאים בעיניי להתעסק יותר מדי בה, או בכל דבר אחר, כי אני חושבת כל המחנה צריך לחשוב כן. מחדש. אז הנה, באמת, יש כל מיני חילופי האשמות, גם בתוך המחנה לא ברור למה לפיד לא נזעק להציל את מרץ, וגם יש גרסאות סותרות בנוגע להאם, כמה הוא ידע לפיד שמרץ נמצאת באזור הסכנה, הוא אומר שלא, אבל הסוקר שלו, מרק מלמן, הוא אומר שהוא היה בטוח שהעבודה תעבור, אבל שמרץ לא יכולה לעבור ב-100%, והוא גם נתן את הערכה הזאת ללפיד, הדברים האלה מתפרסמים. אז בוא רגע נדבר על אחריות גם של לפיד כראש המחנה, למרות שאת יודעת, את בצד המנצח עכשיו. נכון, אבל אני חושבת שזה מראה על החובבניות. של יאיר לפיד לעומת בנימין נתניהו. בנימין נתניהו ליקד את כל הגוש שלו ממש טוב, וזה לא שהם אחד אוהבים את השני, גם בציונות הדתית היו חילוקי דעות והיו אגואים, וגם בצד החרדי. אבל הוא עשה את העבודה לגוש שלו, ויאיר לפיד היה עסוק בלהיות ראש ממשלה, וזה קרה אותו דבר. טל שלב כתבה מאוד מאוד טובה בסוף שבוע בג'רוסלם פוסט, והיא אמרה שגם ב... וגם לפיד סבלו מאותו דבר. הם פתאום היו ראש ממשלה, ואימינו את ההובריס של עצמם, ולא דאגו לגוש שלהם. אימרי, זה לא יועץ טוב בפוליטיקה. את הרגשת שלפיד הוא מייצג אותך, את המחנה שלך, את חושבת שהוא יכול להמשיך להניג את מחנה הסמוך? אני חושבת שהוא עשה עבודה מאוד טובה, ואני חושבת שזה לא כל כך... את הכסף סופרים במדרגות. כן. אני חושבת שהוא עושה עבודה טובה. אני חושבת שזה קשה. אני חושבת שגם אחד מההבדלים בין המחנה השינוי, מה שנקרא, ומחנה שניצח, זה שיש באמת, אני חושבת, ריבוי קלות ואיקונות שלא היינו מוכנים להתפשר עליהם. ואני חושבת שיהיה מאוד... עצוב לראות מה קורה בממשלה שנקבל כשיבטלו את חוק הגיוס, מאוד שלא יקבלו שום פשרה. ואולי את מצבי הגאווה בירושלים, את מודאגת מזה? אני לא חושבת שזה יקרה, אני חושבת שאם ינסו, יקבלו תגובות חריפות מאוד, והפגנות של עשרות אלפים. אז הדווקא מרגיע. לא, זה לא מרגיע, כי אני חושבת שיהיו הרבה דברים איומים, ואני גם חושבת ש... אז בוא נשאל את פלר, שהיא גם מכירה את ירושלים. שהבעיה היא באמת עם עקרונות מאוד בסיסיים של מדינת ישראל. את רואה מצב שבו... נתניהו כבר אמר שלא יהיו שינויים בסטטוס קוו, ואני עוד יותר, אתמול בערב, גם אמר גולדקוף, שהם רוצים להידבק בסטטוס קוו. נראה לי שאין אף אחד שיודע מה זה סטטוס קוו יותר מלורה וממני, כי אנחנו בירושלים, לא רק שמתמודדים עם חצי מועצה, חרדים, אז יש לנו הרבה מהאתגרים האלה. אז מה את חושבת שיהיה? אני חושבת שלכולם טוב לדבק לסטטוס קוו. גם לצד, אם אנחנו מזיזים את הסטטוס קוו קצת מצד הזה, אנחנו משלמים את... החרדים לא רצו להתעסק עם זה? אני חושבת שהחרדים פוליטיקאים מאוד פרגמטיים, אנחנו רואים את זה בעיר, והם דואגים לבתי ספר שלהם, ולמוסדות שלהם, ובעיקר הם מתמודדים עם זה.
אם את מסתכלת על הציונות הדתית, הם יותר אובססיביים נגד הלהט"בים ממה שהחרדים. החרדים בדרך כלל שותקים על הדבר הזה. הם יותר פרגמטיים, שאנחנו צריכים לבחור ולהצביע על תקציבים בלהט"בים בעיר ירושלים, הם יוצאים מהחדר. וככה זה עובד, ככה זה... הם פשוט לא מצביעים. כן, לא מצביעים. אבל אני חושבת שיש בעיות הרבה יותר קשות. למשל, החרדים כבר הודיעו שהם רוצים מימון מלא גם לבתי ספר שאין בהם שום לימודי ליבה. עכשיו, כמעט רבע מהתלמידים היום הם תלמידים חרדים. אני לא יודעת איך מדינת ישראל תוכל לתפקד כשרבע מהתלמידים לא לומדים דברים בסיסיים, ולא רק מתמטיקה ומדעים וגיאוגרפיה, אבל גם דמוקרטיה מהי. וזה מאוד מאוד מדהים. דמוקרטיה מהי החרדים? הם נגד דמוקרטיה. למה? המפלגות שלהם... לא, הם מצביעים כגוש אחד, וגם בתוך המפלגות שלהם עושים מה שהרב אומר להם, ומה שהמועצה הדתית אומרת להם. אבל זה מה שקורה בעיריית ירושלים? נראה לי שאם אנחנו היינו יכולים ללמוד משהו מהחרדים, זה איך הם המצביעים האסטרטגיים היחידים במדינת ישראל. ואם השמאל היה לומד מהם, אולי הם היו עדיין בשלטון, אבל כנראה לא. או זהו, אנחנו צריכים, אנחנו מאמינים בשכנוע, אני מאמינה בשכנוע, מאוד שמחתי לשמוע. ולא הצלחתי גם את אופר פינס. כן, אנחנו לא עשינו את העבודה. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות חושבים, לקחת על עצמנו את האחריות, שלא יצאנו מספיק, לא דיברנו מספיק, ולא הסברנו את עצמנו כדי לשכנוע. את ישבת פה לא מעט פעמים, והרבה דובר על אסטרטגיית רק לא ביבי. בדיוק. כן. את מצטערת שרק על זה הלכתם? גם את ישבת פה, ותמיד זה היה בפריזמה, ביבי מושחת, ביבי מושחת, יש כתב אישום, לא יכול להיות ראש ממשלה, והלכתם על זה בכל הכוח. זה היה האירוע המחולל והמכונן של הגוש שלכם. האם זאת הייתה טעות? אני לא חושבת שזה היה האירוע המכונן. כי בניתם אותו, תקפתם ואז באו והתאחתו סביבו. אבל אני חושבת שמה שקרה הוא ש... מכיוון שלא יצאנו החוצה ולא שכנענו ולא דיברנו על ערכים של שוויון וציונות וכל מיני דברים נוספים, נקלענו למצב, לא, להפך, אנחנו נקלענו למצב שהיינו על סף אחוז החסימה, ואז היינו באמת בגבלת, אז עשינו את זה. לו היו משכילים קודם כל לדבר על דברים אחרים, אז היינו עושים דברים אחרים. זאת אומרת, היינו מדברים על המצב של הקשישים, היינו מדברים על דיור ציבורי, היינו מדברים על מערכת החינוך שבמצב מחפיר, כל מערכת החינוך. התאכזבת מזהבה גלאון, אני יודעת שתמכת ביאיר גולן, נכון? היא עשתה כל מה שהיא יכלה, היא הייתה מאוד חרוצה, היא הקשיבה לקמפיינרים והכל. אני חושבת שזאת הייתה טעות להחזיר אותה. אני חושבת שזו הייתה טעות לנהל את הקמפיין כמו שניהלו אותו. אבל אני פחות מאשימה אותה. היא ביקשו ממני להחזור, ומבחינתה היא עשתה, היא קיבלה את צו התנועה. אז אני פחות מאשימה אותה. תגידי, מה קורה למפלגה? עד כמה שנים את חברה בה? עוד מעט 15, חברה במפלגה, 20 שנה יותר. כן, לחשוב שהיא בעצם מפסיקה מלהתקיים, לאן יש לך בית פוליטי, את עדיין חברה מטעם מרץ, מה קורה? אנחנו עושים חושבים ונתארגן מחדש, מאוד הסכמתי גם מה שאיר גולן אמר וגם מה שאופר פינס אמר, אז יש צריכים לבנות מערכת אחרת שמגיעה יותר אנשים, שמשתפת, שיכולה לגדול, כי באמת נקלענו למצב שהיינו נאבקים על 4-5 מנדטים. אני חושבת שהמסרים שלנו חשובים להרבה מאוד אנשים, הרבה מעבר לאחוזים שקיבלנו. טוב, בוא נדבר על לסיום, איש שאתם מכירות היטב. ניר ברקת, היה ראש עיריית ירושלים, הייתם אולי בקואליציות שלו. כן, היינו, בקואליציה ובאופוזיציה. כן, גם באופוזיציה, הוא מנהל את קמפיין שר האוצר, פלר, מה את חושבת, הוא יהיה שר אוצר טוב, מה הסיכויים שלו? אני חושבת שהוא הולך על מה שהוא תמיד רצה ללכת על האוצר, אנחנו לא יודעים מה יהיה, יש הרבה תחרות בתוך הליכוד, יש גם אנשים ברשימה במקום יותר גבוה ממנו, אז אני ממש לא יודעת אם זה יצליח לו, אני מאחלת לו הצלחה. הוא יהיה שר אוצר טוב, אם כן? אני חושבת שיש סיכוי, הוא ברקת יודע להביא אנשים טובים מסביבו, זה נכון. אז בוא נראה מה יהיה, אבל בליכוד יש תחרות קשה, יש אנשים מאוד, יש אנשים גם מאוד מוכשרים. יש תחרות גם על נאמנות. מה, לורה? אני מאמינה ללכת במקרה כזה על קבלות.
ניר ברקת היה קטסטרופה לירושלים. קטסטרופה? כלכלית, הוא דרדר את העיר מאשכול 4 לאשכול 2. וואו. הוא סגר מערכות לרווחה, הוא סגר מרכז לגמילה לצעירים, הוא סגר את השירותי טיפולי שיניים למשפחות נזקקות. הוא ניסה, וש"ס, יחד עם ש"ס התנגדנו, אבל הוא ניסה לקצץ בתקציב הרווחה. אז אני חושבת ש... אני לא בעד, נכון. טוב, תודה רבה הפרשניות שלנו להיום. דוקטור לורה ורטון, עדיין מרץ, חברת מועצת עיריית ירושלים, פלר חסן, המשנה לראש עיריית ירושלים, מהליכוד, תודה רבה לשתיכן. זהו, אנחנו מסיימים את הזירה המרכזית שלנו להיום. תודה לאורחים ולאורחות שהיו איתנו. נשוב לכאן מחר בשעה 2 בדיוק. מיד אחרינו יעקב אילון עם החדשות. שלום יעקב. שלום, מזל. כן, אנחנו עם החדשות כמדי יום בשלוש כאן בערוץ הכנסת, ומתחילים עם הכותרות.